גבירותיי ורבותיי, קבלו את ההרכב הכי מצליח בישראל בשנים האחרונות. הפרויקט של רביבו, ערב טוב. ניר. אני לא רוצה את הכי מצליח, אני רוצה את הפרויקט הכי שמח. הכי שמח. קיבלת. קודם כל, יום עצמאות שמח. חג שמח. לשלושת חברי הפרויקט הכי מצליח במדינה. תכף תרימו כאן את האולפן ושמח. מה שלומכם קודם כל? מה? השם השבח לאל. אתה יודע, אנחנו כל הזמן הטוויסט הזה בין יום הזיכרון לבין בעצם היום הכי שמח שיש במדינה. תמיד הטוויסט הוא, אתה יודע, הוא, איך שאומרים, התרופה מול הכאב. ככה אנחנו רואים את זה, לפחות אני וניר. אבל... אתם כבר לא מדברים בשלישייה, אתה, ניר וגם אלירן כבר לא... כן, אלירן חווה איתנו את הכאב, אבל בכל אופן, אתה יודע, הצלקת שיש לנו בעצם רגע לפני יום העצמאות. כן. זה משהו שאנחנו סוחבים אותו כבר... קחו אותנו וגם את הציבור בבית, למרות שאנחנו אחרי יום הכאב, שכל המדינה ביחד מדליקה נר אחד, שאנחנו מבקשים לעצמנו לא להוסיף עוד אנשים, אבל לצערנו מתווספים עוד ועוד. אבל ספרו לנו רגע על הכאב האישי של שניכם. שהוליד את כל העניין של המוזיקה בעצם. אנחנו מגיל 8-9, הבשורה הראשונה שאנחנו מתארגנים לבית ספר, אני וניר. שנת 82, כן? 82. שלום הגליל. 7-8 בבוקר, צריכים שיניים, מצלצל מישהו בדלת, שומעים בעצם, אני וניר במקלחת מתארגנים. פתאום אתה שומע זעקה שמפלחת את האוויר, אנחנו... זעקה של אימא, כמובן. מגיעים לסלון, רואים את אימא מסתרת על הרצפה. שבאו הקצינים לבשר, אתה יודע, מבינים, כן. בשורות האיוב האלה של כל משפחה, שהמון משפחות קיבלו. לצערי, במדינת ישראל אנחנו... בדיוק, הדפיקה בדלת. אנחנו מאוד מאוד, לצערי הרב, מדינת ישראל מבינה בדיוק איך זה עובד. ואז מחזיקים, החיילים מחזיקים את אימא והקצינים, ואימא צועקת, אין לכם אבא יותר. אנחנו באים, אימא, מה קרה? אין אבא לא ישוב עוד, אבא לא יחזור. בגיל 9 פשוט נעלמת לך ילדות, אין ילדות. הנה אתם עם אבא בתמונות. איפה הוא נפל? באל הזניה, בלבנון. ואז ככה התקופה שמאז, אנחנו מדברים 37 שנה אחורה. אנחנו עברנו כמה נקודות, ציוני דרך, שפתאום לוקחים אותנו ואת הכאב. אם זה כשאנחנו הגענו לגיל 33, זה שנת תירתו, שהוא היה בן 33, עם הילדים שלנו שנולדו, ועם שהתגייסו לצהל. הבת שלי התגייסה לצבא לפני כמה חודשים, אותו דבר הבן שלו למגב. והמוזיקה הייתה סוג של בריחה מה... מה זה בריחה? זו התרופה? תרופה. זה הכל, זה הפסיכולוג שלי. אמא שלי תמיד אומרת, אני חושב שגם אני יודע את זה, שאם לא המוזיקה, מתעסק במוזיקה 30 שנה. זה העסק שלי. ואני חושב שאם לא היה לי את זה, הייתי בבית משוגעים. אגב, בשבילם ולכל אדם, מוזיקה זה משהו רוחני. אני הייתי בבית משוגעים. אני בן אדם שהוא... יש לנו משהו שהוא דפוק. אני קורא לזה דפוק. עכשיו, זה לא דפוק, אתה בא לך להיות דפוק, זה סתם מופרע כזה. זה משהו שאלוהים מחליט לחרות על הלב שלך איזשהו פצע מאוד מאוד גדול. ומשם תיקח את זה הלאה. אין לזה שום תרופה. אבל גם דרך המוזיקה שלנו, דרך ההופעות שלנו, אנחנו כן מעבירים ומשדרים את האופטימיות, את השמחה, שגם כשעצורים... תכף נראה ונרגיש את זה, אבל הקטע הוא שאתם מתחילים בחלוקת דיסקים ברחוב, מבקשים אנשים להשמיע במכונית ולהגביר, לפתוח חלונות כדי להתחיל להתפרסם. זה היה ממש, ממש, ממש... חברי. איך אתה אבל מצטרף לשלישייה הזאת? שניהם, הם צחצחו שיניים ביחד. הם הכירו. רביב כמעבד מוזיקלי לטובי האומנים בישראל, איבד לטובי האומנים בישראל. אני עשיתי, עבדתי על אלבום אישי שלי. בבית לא רצה שהוא יהיה זמר, אבא שלו אמר לו... אבא אמר, לך תמצא עבודה, כפרה, עזוב את הדברים. כן, ואתה רוצה להפגין רצינות, אז אתה מתחתן, מציע נישואים לפני 6,000 אנשים, אגב, יש לי את הקטע הזה, אתה רוצה להיזכר? בוא נזכר. אוליה. כן, זה קורה! מחיאות כפיים! מזל טוב. זיווה, את תנסי לי. אמרה את זה. עכשיו מה שרציתי לדבר, אני לא יכול לדבר. לא יכולת, אה? יודע, תכננו את זה, אני עומד מאחורי זיווה, אשתו, שיהיה בטעות לא תתעלם. כן, אבל זה היה כדי לעשות נחת למשפחה. תראו, אני גם זמר, אבל אני גם ביצועיסט. אני קבעתי עם הקדוש ברוך הוא דבר אחד, תן לי את המוזיקה, תן לי להצליח, אני מתחתן, מקים בית, משפחה. ובאותו לילה, ההופעה הראשונה של הפרויקט של רביב, הכרתי את אשתי, רביב וניר תמיד היו האחים הגדולים, שתמיד תמכו ואמרו, ומשם אנחנו ביחד, ברוך השם. אבל אתם הקבוצה, אני חושב, כמעט היחידה בארץ שהצליחה... אתה עם דמעות מהסרטון חתונה, סליחה שנייה. אני גם מעשה וגם עם סיפור... וואו, אתה רגיש כל כך. אפשר. רני.
איזה קסם. לא, זה לא קשור. לא, הוא איש רגיש בצורה, אני לא הכרתי אותו ככה. זה לא קשור, אתה שומע אבא שנפל, אמא שעשתה את זה לבד. אנחנו מדברים על ארבעה אחים, כן, קטנים. טוב, כך תשתה קצת. בוא נמשיך, לא קלשו, זה משהו אצלי, לא... זה באמת סיפור מדהים. אבל אתם היחידים שבאמת הצלחתם ללא הופעות ברדיו וטלוויזיה להפוך לגיבורי עם, כאילו... אני חושב שזה ברגע שאנחנו משתדלים עם האמת שהתחלנו, בשבע שנים שאנחנו קיימים, באמת לשמר את האמת הזו. האמת הזאת שאנחנו באים לשמח. זה שאנחנו מתפרנסים לזה, זה נחמד, זה על הכיפק, זה כיף. אבל זה מדהים שמתוך העצב והכאב בא שמחה כל כך גדולה שאתם מבינים. כי זה מה שאני יודע. זה מה שאני... אבי, זיכרונו לברכה, שם אותי על התופים מגיל 3. באמת? החדיר בי את המוזיקה. אבל אני לא ידעתי, ואני שמח שהמוזיקה, שאיבדתי את אבי, אז המוזיקה היא היחידה ששימשה לי כקרקע, שאני לא אתמוטט נפשית. ועד הרגע זה נכון שיש ילדים, יש אישה מדהימה שמחזקת אותי 24 שנה. ואימא קדושה, אני קורא לה אלוהים, היא בשבילי, יש לי אלוהים ויש לי אלוהים אימא. באנו מבית שמח. משתחווה לה. וככה אנחנו מוצאים את זה לבמה פשוט. ולבוא, תשמע, אנחנו ארבעה אחים, שלושה אחים אחי, הוא מנגן של הלהקה. כשאתה מביא את אימא, לראות, אתה מדבר איתי על אבל, נכון, יש לנו את ערב יום הזיכרון, שזה צמוד. כן. אבל אני מתאבל מדי פעם במהלך כל השבוע. נכון. לבד עם עצמי, אני בוכה, כיף לי לבכות, זה משחרר. שיש לנו דברים שמחים, אתה יודע, היינו בכנסת לפני כשבוע, השבעת הכנסת ה-21. כן. אירוע מאוד מרגש. תמיד. יאללה, אבא. כן, איפה אתה עכשיו? איפה אנחנו? איזה מקומות אחרות. אם היית רואה השבעת הכנסת ה-21, כל הזמן, אמא, אבא, אם היית רואה, אבא, אם היית. להגיע לכל מקום בעולם ולשמח את העם היו... אבל אני רוצה לשמח דווקא אותו, כי אני בא מכאב, ואני חייב להגיד לך משהו. לא, זה מדהים. לא, זה בסדר, כי עוד שאני בוכה אחריו, זה בסדר. קודם כל, לבכות זה מדהים. בטח, בטח. זה הדבר הכי משחרר שיכול להיות. נורא מרגש הסיפור שלכם. אבל אני חייב להגיד לך, אבא שלי הבן אדם מאוד מאוד שמח. ואבא שלי היה תמיד רוצה שאנחנו נמשיך לשמוח ולהמשיך את המורשת השמחה שלו, כי אבא שלי היה עושה ערבי הרקדה. מישהו אומר לי, מישהו ששחל את אחיו לפני כ-10 שנים, היה בכלל לוגיסטיקה יחד עם אבא שלי, ואני סוג של מנטור נפשי שלו. והוא אומר לי משהו כזה על זיכרון, ובטח הם מסתכלים עלינו למעלה, וזה אחי ואבא שלך. אמרתי לו, אל תדאג, אבא שלי עכשיו עושה להם חפלה טברנה בגן עדן, כמו שאני מכיר אותו, כי ככה הוא רוצה שנזכור אותו. כמו שאנחנו עושים ערב ערב ומשתדלים שמח. אז אני אומר, בואו נרים את האולפן. חג עצמאות שמח, ובשורות טובות לכל עם ישראל. לכל עם ישראל, אמן. קדימה, במה שלכם. מוכנים? הנה שק. עוד יום יבוא ונשתה יחדיו לחיים בעיר ציון היפה ירושלים. וכשהיום יבוא יונת האוף גבוה ישוב הזמר אל ביתו, כולנו נזמר אותו. קדימה, קדימה, גם אתם בבית, ידיים למעלה, גבוה חזק, סמר הספות, ירקוד, יום הולדת למדינה. נצמדת אך בלילה, בלילה לא דיילה,
עצמאות שמח! וואו, איזה יופי. יום העצמאות אתם בטוח בפול טיים, אבל מה ההופעה הבאה? מתי, איפה, יש להם מעגל מדהים שהם עושים לכבוד שבת. יש לנו משהו שאנחנו מחממים, תמיד כשמדברים על זה אנחנו מחממים את הידיים. קבלת שבת, 28 ביוני, קבלת שבת, אנגר 11 תל אביב. במה מסתובבת, עשינו את זה שנה שעברה, זה היה פשוט מטורף. שוב, שישי בצהריים, כי באים אלינו הרבה אנשים גם שומרי שבת. ברור. ואז השבת יחד. באוכל גם כשר. אנחנו באים, אנחנו באים. מדהים. ואז הם יספיקו לפני שבת גם לראות את התוכנית שלנו. באמת. אולי נשדר את זה אחרי, מי יודע? רבי ולירן וניר, תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה לאמא שלכם. ובשורות טובות, אמן, אמן, אמן.